שלום ובוקר טוב לכם, יום חמישי 26 בינואר, אנחנו בהיום בכנסת עם כל מה שקורה בשבוע שחלף עלינו ומה יהיה בשבוע הבא. פחות או יותר אותם נושאים, אתם יודעים, זה סובב סביב אותם אירועים כבר בשבועות האחרונים. אנחנו רוצים להבין לאן מועדות פניו של הליכוד בשבוע הקרוב, שיש כמה וכמה נושאים שמונחים על סדר היום. אנחנו אומרים עכשיו שלום ובוקר טוב לחבר הכנסת חנוך מלביצקי מהליכוד, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אז קודם כל אנחנו רואים, דרך אחרת לתאר זאת, מתקפה של חלק מחבריך בליכוד נגד נגיד בנק ישראל, שעז להטריע מפני דברים ששמע בוועידת דבוס, על כך שיכול להיות שתהיינה היבטים משפטיים לרפורמה, היבטים כלכליים לרפורמה המשפטית שהליכוד מוביל. למה הוא זוכה למתקפות האלה? אני חושב שטוב יעשו כל עובדי הציבור, כל הפקידות הבחירה, אם יתמקדו מיקוד חד וברור בעניינים שעל שולחנם, ולא ירחיבו פרשנויות, ולא ינסו להיות רלוונטיים על ידי מתן כל מיני הצהרות כאלה ואחרות. אין הצהרה שלא באה מפוזיציה. גם כלכלה וכל הצהרה כלכלית, גם היא באה מפוזיציה. עכשיו, אני לא מדבר כרגע על הפוזיציה של הנגיד. אני מדבר על כל הנושא של דבוס והכנס שם, וכל הלך הרוח האירופי. זה מאוד מאוד ברור מאיפה זה בא. לא צריך להסיף פה זרדים למדורה. יש מספיק, ברוך השם. לכן טוב יעשו אנשי המקצוע, הם יתמקדו במקצוע. יש לנגיד בנק ישראל המון המון מה לעשות עם יוקר המחיה, יש נגיד בנק ישראל המון המון לעשות והסברים לתת לגבי הריבית המטורפת שעלתה פה בשנה האחרונה, ושיתמקד בדברים הללו, ולא ידבר על נושאים שהם לא בתחום סמכותו. מה זאת אומרת לא בתחום סמכותו? הוא האוטוריטה המייעצת הכלכלית למדינת ישראל, נגיד בנק ישראל. הוא לא, היית נורא רוצה להגיד, אולי הוא עוד פקיד, כן? כמו שנוהגים לומר בחצי נימת זלזול. זה לא מילת גנאי. פקיד זה לא מילת גנאי. כן, השאלה היא במה אתה טוען. זה מתאר מצב. במה אתה טוען את המילה הזאת. אבל בוא נניח לזה רגע. נגיד בנק ישראל, אני מסכים איתך, אולי אחד מהדברים המרכזיים זה עניין הריבית. אבל גם יש לו אחריות, מה שנקרא, על הכלכלה הישראלית. ואם הוא שומע דברים, אז מה הוא צריך? להיות בשקט שמה יבולה לו על ידי הפוליטיקאים? זה חלק מהתפקיד שלו. לא, אבל דברים מהסוג הזה, זה בדיוק אותה טענה, באתי והפניתי כלפי הנשיאה חיות וכלפי היועץ המשפטית מיירה. הדברים הללו צריכים להיות מדווחים ומוסברים בחדרים סגורים. לא מנהלים קמפיין דרך התקשורת, לא מנהלים מדיניות כלכלית דרך התקשורת. הדברים הללו נעשים בצורה מסודרת וסדורה בצוותי עבודה. הוא יכול לקרוא לראש הממשלה לפגישה, ולבוא ולהגיד לו את חוות דעתו, אבל לבוא, ובדרך התקשורת, לבוא ולהוציא את הדברים הללו, זה לא לעניין. למיטב הבנתי, הוא נפגש עם ראש הממשלה, זה מה שהוא עשה. בסדר, הוא יוצא, זה נפגש עם ראש הממשלה, זה מצוין, טוב שהוא ייפגש עם ראש הממשלה. אבל את הדברים הללו לא נכון להוציא את התקשורת. כן. וברגע שאתה תופס את הדברים הללו, מה לעשות, זה מייצר איזושהי, אני לא חושד בנגיד, שיש לו מניעים זרים. בוא נתחיל מזה. אוקיי. אוקיי? אני לא חושב שיש לו מניעים זרים. אני בטוח שהוא דואג לכלכלת ישראל מאוד. אבל כמו שהוא דואג לכלכלת ישראל מאוד, גם אנחנו דואגים לכלכלת ישראל. וחוץ מכלכלת ישראל, אנחנו צריכים לדאוג פה לכל הסיפור הישראלי. לכל הסיר הזה שנקרא עם ישראל, שכרגע רותח ומבעבע. ולכן הדבר הזה אנחנו לא נצליח לעשות, אם כל אחד ינסה להוסיף את ה... פואנטה שלו, למה הוא צודק והשני טועה. זה לא הזמן לזה עכשיו. נדמה לי שזה חלק מהזמן, כי יש פה איזושהי תחושה של אתם מנסים, לא אתה באופן אישי, אבל חבריך בליכוד, מנסים להרוג את השליח. כלומר, הוא הביא את מה שהביא משיחותיו, אם אתה אומר, האווירה האירופית, בסוף אנחנו תלויים גם בכלכלה העולמית, כן? נאהב את האירופים או לא, זה חלק מהעניין, או את האמריקנים. אבל הוא מביא את הבשורה, שהיא בשורה לא מי יודע מה, ועכשיו מנסים להרוג את השליח. מה צריך לדעת שליח ציבור, פקיד, כמו שאתה אומר, נציג של המדינה, כאשר הוא שומע דברים כאלה, אבל ברגע שהוא מתחיל להציף אותם, בין אם זה באופן פומבי, בין אם זה חדרים סגורים, מיד המתקפה. לא, פה יש הבדל. אבל פה יש הבדל, אני חושב. יש הבדל אם אתה עושה את זה בחדרים סגורים, שם חובה עליך להציף את הכל, לבין מה שאתה מציף באופן פומבי. וכאן צריך, אני חושב, לנהוג בשום שכל מאוד ובמשנה זהירות,
מה אתה אומר בחוץ, לעומת מה שאתה אומר בפנים. בטח אם אתה אוטוריטה שהכלכלית במדינת ישראל, בטח אם אתה אוטוריטה משפטית במדינת ישראל. הדברים הללו צריכים להאמר בחדרים סגורים. ואתה מקבל, והיה והדברים נאמרו ולא היו מתפרסמים בחוץ. אתה חושב שיש ממש בהזהרה הזאת שלו, שהרפורמה המשפטית יכולה לפגוע גם בכלכלת ישראל? א', לא שוחחתי איתו בנושא ולא שמעתי את ההסבר. אני בטוח שזה... מי ששוחח איתו ודיבר איתו, הוא עטף את הנושא הזה בהרבה יותר הסברים ודוגמאות למה בדיוק, מאשר איזה שהם היבטים כלליים של ככה או אחרת. יש כמובן כאלה שבאים ואומרים לגמרי הפוך, שזה לא נכון ולא קשור. אני לא יודע, צריך לשבת, לשמוע ולהקשיב, אבל שוב, את הדברים הללו צריך לעשות בפורומים מקצועיים שמתאימים לזה, ולא שעכשיו כל אחד לוקח את זה, והנה, אתם רואים, הרפורמה גם הורסת הכלכלה. הנה, אתם רואים, זה גם ככה וככה. לא, הדברים האלה, שוב, הם לא תורמים, והם גם באמת לא משכנעים אף אחד בסוף, נכון? מישהו הרי השתכנע מהדבר הזה. כן. השאלה היא באמת מה המטרה, ונדמה לי שהמטרה היא בסופו של דבר למנוע חלילה וחס פגיעה בכלכלה הישראלית, נכון. אבל... כן, אבל לא, בסדר גמור, אני מבין מה אתה אומר, אבל נדמה שלפחות חלק מחלקים בליכוד מצאו מטרה חדשה בדמות הנגיד, אבל בוא נתקדם בכל זאת הלאה. עוד נושא אחד שמטריד לא מעט אנשים, בעיקר בתעשיית התקשורת, זה הסיפור עם התאגיד. אתה אוהב את ההתנהלות של השר קרי, של שר התקשורת קרי, שמניח כאן אקדח על השולחן ואומר, חבר'ה, תתחילו להתכונן, אני הולך לסגור את התאגיד או לקצץ לפחות בחצי מתקציבו? אני את השר קרי באופן אישי מאוד מאוד מכבד ומעריך. מדובר במקצוען אמיתי בעיניי. אני לא מספיק מכיר, אני אומר לך במלוא הרצינות, אני לא מספיק מכיר את השיקולים שהנחו אותו לבוא ולהציב את האמירה הזו, כמו שאתה אומר, על השולחן. אני כן יודע ששלמה קרי, השר שלמה קרי, לא יעשה שום דבר שהוא חושב שיפגע או יזיק לעם ישראל, אלא אני מניח שהוא בא והוא חושב שכרגע, במקום הזה, צריך לעשות תיקון כזה או אחר. אנחנו כמובן נדון בזה. אני לא חושב שכעיקרון לבוא, ועכשיו, אתה יודע, בסופו של דבר, כרגע אנחנו הגענו לאיזושהי סיטואציה, שהכל כל כך רגיש וכל כך נפיץ, שקשה מאוד לבוא ולהסתכל למה שלא תביא בצורה עניינית. כמעט, נתלה לנו כחברה היכולת לקיים איזשהו שיח ענייני על הדברים שנטול את כל מה שקורה כרגע מסביב. אז מה העצה שלך לשר קרי אולי להמתין עם העניינים האלה? אני, אם יהיה לי מה להגיד לשר קרי, אני אגיד את זה בארבע עיניים. לא, אין שום בעיה, אבל אתה כבר... אני מנסה להבין בין השורות אם אתה אומר שאם אין יכולת לקשב כרגע, בין אם זה בגלל השר או בגלל מי ששומע או משוא הביקורת, אולי צריך להמתין ולא להוביל רפורמות כאלה דווקא בתקציב הנוכחי, אני מבין אותך נכון? יכול להיות, אבל שוב, אני לא מכיר, אני לא יודע מספיק כדי לבוא ולהגיד זה לא נכון או כן נכון. אני כן יודע שאם אנחנו מדברים באופן כללי, כל דבר עכשיו שאנחנו מביאים לתקציב או לכל דבר אחר, צריך, אחד השיקולים שצריכים להישקל בו, זה עד כמה הוא גם מוסיף לתברה הכללית, ולנסות באמת כולנו, גם החברים שלי בימין, וגם האופוזיציה מהצד השני, כולנו על מוטלת החובה לנסות ולהוריד את האש. יאללה, מה שנקרא, נאמת זאת בשתי ידיים. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, תודה רבה שדיברת איתנו, יום טוב. תודה לכם. ומכאן אנחנו עוברים ליום השואה הבינלאומי שצוין ביום שישי, 27 בינואר, ובפרלמנט האום, יישא דברים, בפרלמנט האירופי כמובן. יישא דברים נשיא המדינה יצחק הרצוג. הנה הדיווח של כתב גלי צהל והערוץ יובל סגב שהתלווה לביקורו של הנשיא. שלום, שלום יובל. כן, בוקר טוב. אז ממש בשעה זו הנשיא הרצוג מתחיל את יומו השני של הביקור הזה כאן בבריסל, יום שבמרכזו באמת הנאום שלו בפרלמנט האירופי בכינוס המיוחד לציון יום השואה הבינלאומי. הרצוג יהיה נואם המרכזי שם, יזכיר כמובן גם את מה שהיה אז, גם את מה שקרה כאן בבלגיה עם הקהילה היהודית שרבים בניה ובנותיה נספו בשואה, וגם את סיפוריהם של הניצולים שיהיו שם באולם. כמובן
אנחנו צפויים לראות בנאום הזה גם חיבור למה שקורה היום, גם באירופה, גם בארץ, וזה באמת אמור להיות האירוע המרכזי של הנשיא כאן, אבל גם אתמול היו לו מספר פגישות חשובות ברמה המדינית, בצד המדיני של הביקור הזה, גם עם מלך הבלגים וגם עם הנציבה של בעצם האיחוד האירופי, הגורם הבכיר ביותר באיחוד, אורסולה פון דר ליין, וגם שם ראינו שלא מאוד במפתיע, צריך להגיד, את החשש של רבות ממדינות אירופה מהמצב בישראל, מהממשלה החדשה וכו'. הרצוג ניסה גם עכשיו להסביר ולהעביר לעולם את המסר ואת המורכבות של מה שקורה בישראל ולהרגיע מעט את הרוחות. זה יהיה גם חלק מהשיח שלו במהלך היום עם אנשים וגורמים נוספים עם המפגש במציב כינוס הפרלמנט האירופי. תודה רבה לך יובל סגב, ועכשיו באותו עניין אנחנו רוצים לדבר על ההסתדרות הציונית העולמית שהוציאה את הדוח השנתי על האנטישמיות בעולם. ממנו עולה בלימה במקרים, בלימה בעלייה במקרים בשנה האחרונה, זה לא בלימה לגמרי. אומר עכשיו שלום לרחלי ברץ, ריסק מההסתדרות הציונית אחראית על האנטישמיות, תודה, שלום לך. שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור, רחלי. תראי, אני קורא את קראתי את הדוח הזה שלכם, וצד עיני העובדה שהעלייה אומנם באמת נבלמה באירופה, אבל דווקא בארצות הברית ראינו עלייה גדולה יותר מאשר באירופה בשנה האחרונה, בכל מה שקשור לאירועים אנטישמיים. אנחנו יודעים להגיד מדוע נכון. זה? נכון, אני חייבת לדייק אותך על המילה בלימה. בעשור האחרון יש עלייה משנה לשנה לשנה, ושנה שעברה בשנת 2021 ראינו פיק מטורף בכמות האירועים האנטישמיים. כמובן שמה שתרם לזה היה הקורונה, ותרמה לזה, קוראים לי ריקס. כן. הקורונה, ותרמה לזה גם המלחמה בשומר החומות בישראל, והדברים הללו הביאו לאיזשהו מספר באמת גבוה מאוד שראינו בשנים האחרונות. וכשאנחנו מדברים על בלימה, אנחנו רק מדברים על זה שבשנת 2022 לא ראינו עלייה נוספת, אבל זה לא אומר שהגענו לאיזשהו מספרים נכונים. אנחנו מדברים כאן שהמספרים גבוהים מאוד מאוד. אמנם הייתה באמת ירידה, כמו שציינת, באירופה, במקומות מסוימים באירופה, לא בכל אירופה. ראינו השנה עלייה בשוודיה, ראינו השנה עלייה בפולין, ראינו השנה עלייה בהונגריה. לצד ירידה באנגליה וצרפת, הקהילה היהודית דיווחה על שני, על ירידה באירועים, אבל, ויש כאן אבל, נרצחו שני יהודים השנה על רקע יהדותם בצרפת, mm-hmm. דבר שלא היה בשנה הקודמת. ואי אפשר לעבור על זה ולהגיד, רגע, הכל בסדר באירופה. לא, המצב באירופה קשה. נכון, העלייה הגדולה ביותר שהייתה בשנת 2022 הייתה באמת בארצות הברית. ראינו שם עלייה, ראינו שם גלים, ראינו קהלים חדשים שבעבר היו בעצם הרבה מאוד פרו-יהודים, ולא היו איתם בעיות, קהילות, אנחנו רואים שינוי בשמאל הפרוגרסיבי, איך הדברים הולכים ומקצינים, איך העמדות בקרב קהלים שקודם היו מאוד, נקרא לזה איתנו, פתאום הם נגדנו. כמו למשל? כמו למשל השמאל הפרוגרסיבי. ששם יש הקצנה ביחס כלפי ישראל, ואם באייטמים לפניי דיברו על המצב, ואם זה כן משפיע או לא משפיע, אז כן, יש שינוי. אם ראינו באירועי ה-Black Lives Matter, שזה לא קשור אלינו מצד אחד, אבל מצד שני, הקהילה היהודית תמכה באוכלוסייה האפרו-אמריקאית, והייתה איתם ביחד. נכנסים גורמים פרו-פלסטינאים, ועושים שם הרבה מאוד אירועים נגד ישראל, והדברים גורמים לכך שהאוכלוסייה מתהפכת עלינו, ואחר כך במהלך, בסוף הצעידות, ראינו הפגנות נגד ישראל ושוברים את החלונות בבתי הכנסת. זה שינוי מצב. חברים, הגבינה זזה בארצות הברית. כשחושבים שישראל היא מדינת אפרטייד, זה רע לנו. שקניה ווסט ורופי גולדברג יוצאים נגדנו, זה רע לנו. זה לא בעצם משהו שיעצור את האנטישמיות, זה רק יגביר אותה. בהחלט. את יודעת מה, חשבנו ש... הנתון, לפחות התחלנו את זה בנתון כביכול חיובי, אבל באמת צריך להסתכל בנתונים נכוחה, וגם להיכנס פנימה ולראות באמת מה אומרים המספרים האלה. רחלי ברץ ריסק, ההסתדרות העולמית, אחראית על נושא האנטישמיות בהסתדרות הציונית העולמית. אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו, יום טוב. תודה רבה.
תודה רבה, יום טוב לכולם. יום טוב. זהו, אנחנו מסיימים כאן את היום בכנסת. אתם יכולים להמשיך לעקוב אחרינו במהלך כל היום הזה. אנחנו נהיה כאן בשעה 2 עם הזירה המרכזית ועוד ועוד. אתם יכולים לעקוב אחרינו בטוויטר. נהיה בקשר, סוף שבוע נעים.